תבונה על-אנושית יוצרת גיאומטריה בשדות חיטה. האם המקור חוצני? תופעה מדהימה, מסתורית, אך אמיתית, מתרחשת בכל שנה בחודשי הקיץ, בשדות החקלאים שבעולם, ובעיקר בדרום-מערב אנגליה, באזור החקלאי סביב סטון-הנדג'. התופעה נקראת מעגלי חיטה, או מעגלי תבואה, ובאנגלית crop circles, והיא נחקרת באופן מדעי כ-40 שנים ברציפות, החל משנת 1980. ועדיין לא ידוע מה מקורה, והאם נוצרה מכוח טבעי או על טבעי האם זו עדות מופלאה של יצור תבוני, על-אנושי, שמגיעה לכדור הארץ, או האם אנו עדים לקיומו של עולם אחר, הנמצא בתוך עולמנו זה? תופעה על-אנושית זו מתרחשת בתוך דקות ספורות, בתוך שדות תבואה מכל הזנים והמינים, חיטה, שעורה, קנולה, חרדל, פשתן ודורה. ואפילו במטעי תירס או שדות אורז ביפן נמצאו מעגלים גם בדשא פראי ובשיחים נמוכים. לעיני הצופה מתגלים לפתע בתוך השדה מעגלים וצורות גיאומטריות מורכבות ומדויקות להפליא. הן מתקבלות כתוצאה מכך שקנה החיטה בתוך שטח מעגל, שכותרו יכול להגיע לעשרות מטרים ויותר, כופפו בפתאומיות ושוטחו על הקרקע באופן סלקטיבי, מחושב, ומעוצב בהתאם לצורה גיאומטרית מסוימת. הצורות המתגלות לעיני המתבונן מתאפשרות בזכות השמש ומשחקי אור וצל המדגישים את קווי המתאר. בתוך המעגל יופיעו קווים, משולשים, ריבועים, כוכבים, מחומש, משושה, שביעון, צ'יון ורבים נוספים. כמו כן הוטבעו סמלים דתיים, לוחות שנה ומפות אסטרונומיות, וההטבעה הגדולה ביותר השתרעה לאורך קילומטר. עד כה לא ידוע לחוקרים איזה גל או קרניים או איזה כוח צנטריפוגלי יכול לגרום לקנים להתכופף מבלי להישבר, להשתזר כאלומות שכמו עוצבו בידי המן, או להסתדר בשכבות שתי וערב ובכיוונים מנוגדים מבלי לפגוע בגיבולים אחרים. בדיקות מעבדה הוכיחו שהגרגרים בשיבולת בקנה מכופף ממשיכים לצמוח בכיוון אופקי גם מגובהם החדש, המסתכם בסנטימטרים בודדים מעל פני הקרקע. ולא רק זאת, אלא שהם גדלים פי שלושה מכל גרגר אחר בשיבולת זקופה בשדה מחוץ לשטח ההטבעה. מחקר שערך דוקטור לוינגוד, ביופיזיקאי מכובד ממישיגן, מצביע על שינויים ביולוגיים משמעותיים שהתרחשו ביבול שבתוך המעגלים. שינויים הנגרמים כנראה בדומה לאלו המתקבלים מאנרגיית מיקרוגל, כגון הצפת המפרק הקרוב ביותר לאדמה במים, דבר המאפשר למפרק להתארך תוך כדי כיפוף מבלי להישבר. ומיד בתום הכיפוף מתרחש ייבוש מהיר של המפרק, שלעיתים מותיר בו חור. אם כך, איזו רוח עברה לפתע בשדה? מה טבעה, וכיצד יכולה להכיל כל כך הרבה מידע וטכנולוגיה עתידנית מבחינתנו? איזה כוח יכול ליצור צורות גיאומטריות כה מדויקות עם מלאכת שזירת קנים, ולגרום לשיבולים הכפופות לייצר יבול הגדול פי שלושה משאר השיבולים בשדה? מהיכן נובעת התופעה של מעגלי החיטה? מה מטרתה? על מה היא מעידה? ובאיזו טכנולוגיה מדובר? מעגלי חיטה ברובם מתממשים באנגליה על קו רוחב 51.5 באזור החקלאי סביב סטון אזור בו נמצאים אתרי קדושה עתיקים, שרידי מבנים ומעגלי אבן שהוקמו לפני 5,000 שנים קודם לתקופת הפרעונים במצרים ולתאריך בניית הפירמידות. 51.5 מעלות היא זווית הצד בפירמידה הגדולה בגיזה, פלא העולם העתיק, וגם קו הרוחב עליו בנויה סטון הנדג'. שני האתרים מיוחסים לתקופה העתיקה, שאופיינה בידע אסטרונומי ובהבנת מיקומנו במרחב. הזווית 51.5 בעלת חשיבות, היות ומתקבלת מחלוקת מעגל לשבעה חלקים שווים. סטוננג' על קו רוחב 51.5, שהיא גם זווית הפירמידה בגיזה, מצביעים על קשר מרחבי גיאומטרי ומתמטי בין המבנה ומיקומו. בהקשר זה כדאי גם לזכור שהבסיס הסודי ביותר בארצות הברית, הנקרא אזור 51, גם הוא קשור באופן ישיר לחקר העל-טבעי, חקר החלל וטכנולוגיית חוצנים, פירוק והרכבה של חלליות שיורטו או יתרסקו על כדור הארץ, וכמובן לחקר החוצנים שהטיסו את החלליות ונתפסו, חיים ומתים, על ידי צבא ארצות הברית. האם העגלים בשדות חיטה זו תופעה חדשה על כדור הארץ? מסתבר שלא. קרופ סירקולס התרחשו במהלך ההיסטוריה האנושית, והם תועדו בכתב באנגליה כבר בשנת 1687. כתבה נוספת בנושא התפרסמה גם במאה ה-19 בעיתון האנגלי היוקרתי Nature. הכתבה בעיתון מלווה בצילום של הדפס עץ מהמאה ה-17, המתאר אדם בדמות שטן עם קרניים, יוצר מעגלים בשדה. קנה החיטה בהדפס העתיק כופפו בצורת אליפסה, ומעגל הוא הצורה האופיינית לתופעה גם בימינו. בתקופה שלנו, הופעת מעגלים בשדות התבואה החלה מחדש בשנים 1970-1980. והצורות הגיאומטריות שהוטבעו בשדות התפתחו עם השנים מהקל אל הכבד. בתחילה הופיעו מעגלים קטנים יחסית ופשוטים למדי, ועם הזמן התפתחו למעגלים בעלי חלוקה פנימית גיאומטרית מורכבת. מבחינה ויזואלית אופטית, הצורה נתפסת כהדמיה מתמטית וגיאומטרית. לעתים מופיעים סמלים מתרבויות שונות ברחבי העולם, כמו מנדלות, סמלים אצטקים ואלו של המאיה. סמלי נצרות, איסלאם, ובהקשר ליהדות וקבלה, הופיעה המנורה ותרשים עשר הספירות. הטבעות נוספות הן מפות אסטרונומיות, תרשים של מבנה אטום, דאבל היליקס של די.אן.איי, לעתים הופיע שרטוט הנדסי, מכני או טכנולוגי. לעתים משוואה מתמטית או הדמיה גרפית של המקדם 3.14 פאי. גולת הכותרת הייתה הטבעה טקסטואלית משנת 2002. זה היה מכתב באנגלית, מסר מוצפן בקוד אסצקי שפוענח מיד. בתוך עשור או שניים התפתחו הצורות הגיאומטריות בשדות התבואה לרמות כאלו שלעיתים נדרש ידע מתמטי נרחב בכדי להבין את מורכבותם. המונח הטבעה בעברית בא משורש טבע, עין, ומציין גם טבעת, היקף, מעגל, וגם חותם. המונח מתאים לתיאור התופעה, היות וטבעות גיאומטריות אלו אכן משטיחות גבעולים ושטחים בשדה, באופן סלקטיבי ורלוונטי לגיאומטריה כלשהי, המשתנה מיום ליום, משדה לשדה, ולעיתים היא תופיע בשנית, לאחר שנים, ובמדינה אחרת. ישנם מעגלי חיטה בעלי עיצובים גדולים ויפים להפליא בכל העולם, כמעט בכל מדינות אירופה וארצות הברית, ובמזרח אינדונזיה, יפן ורוסיה. המקור של מעגלי החיטה והסיבה לקיומם נשארו עדיין בגדר תעלומה. למרות המאמצים שנעשו לבטל אותם ולהגדירם כאומנות מעשה ידי אדם, העובדות מצביעות על הסבר יוצא דופן ומובן פחות. גם בני אדם משתתפים במלאכה, אך הם לא מגיעים לדיוק המופלא, ואין לציורים שלהם שום אפקט על האדמה או על המבנה המולקולרי של הקנה, כך שלמרית עין אולי הצליחו כמה טיפוסים להונות ולהטעות את הקהל וציבור החוקרים, אך בדיקה לעומק מגלה האם ההטבעה היא אותנטית או חיקוי חיצוני, כלומר, מעשה ידי אדם. בכל מקרה, העיצובים של מעגלי החיטה הם יוצאי דופן בתחום תופעות הטבע. הם מעידים על אינטליגנציה מלאכותית, מחושבת ומדויקת, רב-תחומית, היות והיא משפיעה על האדמה, על היבול ועל שכלו של האדם. העיצובים מייצגים לעתים סמלים ברורים, להם קיימים פירושים מדעיים, איזוטריים ואסטרונומיים, והם מדגימים תופעות חריגות שלא ניתן להסבירן. עד כה תועדו למעלה מ-10,000 הטבעות שונות שהתרחשו במשך 40 השנים האחרונות, ועד עצם היום הזה, קיץ 2016. בעשור הראשון התופעה התרחשה רק בלילה, ותושבי האזור החקלאי, בעיקר האיכרים עצמם, הבחינו בצורות הגיאומטריות שנוצרו בשדה למחרת היום. החקלאים העידו כי בערב הקודם שמעו רעש בחוץ כתוצאה מהדף אוויר כאילו משהו חג מעל השדה. הפרות גאו באי שקט, היו דיווחים נרגשים על אורות זוהרים ותופעות משונות אחרות הקשורות למעגלים. פלזמות אור הופיעו מעל השדה בלילה, עלומות אור שנשלחו מחלליות, ואלו לבסוף נעלמו כהרף עין. כולם ניסו לפתור את המסתורין, מאנשים המאמינים בחוצנים, ועד למדענים ידועי שם. לאחרונה, התופעה מתרחשת גם ביום, ואף תוהדה בסרט וידאו, תוך כדי היווצרותה. כחודש לפני פיגועי הטרור, ב-11 בספטמבר 2001, בניסיון יוצא דופן לעורר תשומת לב ציבורית, הופיעה לראשונה הטבעה פיגורטיבית של דיוקן הארי, ובאותה העת ובאותו שדה, הופיעה גם תשובה למסר שנשלח מכדור הארץ לחלל בשנת 1974. על ידי האסטרופיזיקאי קרל סייגן ועמיתו דרייק, מייסדי סטי, בחיפושם אחר חיים תבוניים ביקום. המסר מהאנושות שודר באמצעות גלי רדיו עוצמתיים במיוחד, ממתקן השידור באריסיבו שבניו מקסיקו, והוא כוון לעבר קבוצת הכוכבים 13M. התוכן הוצפד בקוד בינארי בתוך מסגרת הבנויה מריבועים, 23 ריבועים ברוחב ו-73 ריבועים באורך, שניהם מספרים ראשוניים. וזה תוכן המסר שנשלח מכדור הארץ מלמעלה למטה. בחלק העליון נמצא תיאור שיטת הספירה בקוד בינארי. מתחתיו מצוין מספרם האטומי של היסודות, מימן שווה 1, חמצן שווה 8, פחמן שווה 6 וכדומה. מתחתיו מתואר מבנה DNA, יסודות וסוכרים ומספר האטומים ב-DNA. אחר כך מופיעה דמות אדם בגובה ממוצע ומצוין מספר בני האדם על כדור הארץ בשנת 1974, שישה מיליארד. תחתיו מופיעה מערכת השמש והאדם עומד מעל כדור הארץ, וזאת בכדי לציין את הפלנטה ממנה נשלח המסר. ולבסוף למטה מתוארת צלחת השיגור באריסיבו ומצוין הקוטר שלה, 300 מטרים. למרות שהתשובה המפורטת הגיעה 27 שנים לאחר השידור מכדור הארץ, והופיעה כהטבעה בשדה חקלאי, בסמוך לתחנת רדיו-טלסקופ בצ'ילבולטון, שבדרום-מערב אנגליה, רמז גדול, ללא עניין תקשורתי וללא אוזן קשבת, המסר לא הובן כהלכה ולא הופץ לציבור, ובתוך חודש התרחשה טרגדיה עולמית, שאולי הייתה נמנעת, אילו ידענו או הבנו. נביט שוב בשדה שליד תחנת רדיו טלסקופ צ'ילבולטון בדרום מערב אנגליה. כחודש לפני פיגועי הטרור, ב-11 בספטמבר 2001. באוגוסט 2001, בניסיון יוצא דופן לעורר תשומת לב ציבורית, הופיעה לראשונה הטבעה פיגורטיבית. דיוקן הארי, ובאותה העת ובאותו שדה, הופיעה גם תשובה למסר שנשלח לחלל מארצות הברית, בשנת 1974. התשובה מצד ימין מתארת בשיטתיות את הדומה והשונה בינינו לבינם. התשובה ניתנת בהתאם לשאלות להצהרות שנשלחו לחלל בשנת 1974, ואלו נראות בצד שמאל. התשובה נשלחה באמצעות הטבעה בשדה, ולא בגלי רדיו. החלק הראשון והעליון מאשר את השיטה הבינארית. השפה היא מתמטית, כמותית, כימית, פיזית וויזואלית. החלק השני מראה דנ"א שונה מזה של האדם על כדור הארץ, עם אחוזי סיליקון גבוהים במקום פחמן. מבנה הדאבל היליקס משונה ושונה לחלוטין. במקום אדם מופיע יצור אנושי נמוך קומה ובעל ראש גדול במיוחד. בהמשך מציינים שהם חיים במערכת השמש על פני הארץ, הירח, מאדים ועל ארבעה מירכיו של צדק. מספרם גדול פי מיליונים מזה של האנושות, שבשנת 1974 מנתה שישה מיליארד, ולבסוף הם חותמים בהטבעה של מערך גיאומטרי סימטרי, המתאר התחלקות סימטרית של מעגל לחצאיו. כלומר, הם אינם עונים למסר המקורי בגלי רדיו, המשוגרים מצלחת כמו זו באירוסיבו, אלא מציינים טכנולוגיית שיגור שונה, אך בלתי מובנת, כנראה זו היוצרת את מעגלי החיטה. החלק התחתון בתשובה, הטבעה שמתארת את טכנולוגיית השיגור, הופיע כבר שנה לפני כן, בשנת 2000, בשדה בווילצ'ר, אנגליה. יהיו יוצרי המעגלים אשר יהיו, אין ספק שלאחר עשרים שנים של התעסקות בגיאומטריה, הם יצאו מדרכם, לפני ואחרי פיגועי הטרור שהתרחשו ב-2001, בכדי לתקשר עם האנושות באופן חדשני, מיוחד, מדויק ומכוון. גם המעגל הגדול ביותר שהופיע אי פעם, נחת שם בשנת 2001, בכל הדרו, ובתוך 20 דקות, כותרו 240 מטרים, והוא מורכב מ-409 מעגלים בגדלים שונים. התופעה וההטבעות אינן מובנות לנו עד היום, וחוקרים, מדענים ועדים עדיין מהווים מיעוט חסר השפעה במציאות העגומה שמאפיינת את האנושות ואת התקשורת הממוסדת בעשורים הראשונים של האלף השלישי. גם מגדלי התאומים נחנכו בשנת 1974, ועד שנת 2001 הם סימלו את פסגת האנושות, שיתוף וסחר בינלאומי. בקיץ 2002, לאחר פיגועי הטרור, צויר דיוקן של חוצן המחזיק בידו דיסק, והדיסק מעוצב כספירלה שמחולקת לתיבות, המכילות מסר טקסטואלי שמוצפן בקוד בינארי. המכתב נכתב בקוד אסטקי.

כי יש טוב שם בחוץ. אנו מתנגדים להונאה. הערוץ נסגר. התופעה מעוררת מחשבה, מעידה שקיימת אינטליגנציה טבעית, פלנטרית ויקומית, מלווה בטכנולוגיה עתידנית מבחינתנו. התופעה מעידה על חוכמת הטבע, ואפילו על מצפון או הכרה בקדושת החיים. אך כאשר נחוץ להעביר לאנושות מסר מדויק, דרושה שפה, כתב או דיבור ברור, מדויק וחד משמעי. חייבים להודות שגם לאחר 40 שנים עדיין לא למדנו לפענח גיאומטריה כמסר פרוזאי בעל משמעות מדויקת. אין בידינו מפתח לתובנות כאלו. המכתב שתורגם והובן הגיע בשנת 2001, אך עדיין קשה לנו לקשר אותו עם דמות החוצן המחזיק בדיסק. האם אפשרי שהטבעות גיאומטריות אלו כלל אינן מכוונות אלינו, לא לאנושות באופן ישיר? אולי יצורים תבוניים אלו שמגיעים ממימד אחר? מחדירים לפלנטה אינפורמציה כלשהי באמצעות סוג של דיקור אנרגטי המוצפן בגאומטריה תבעית. דיקור המעורר את המערכת החיסונית של הכדור או שגורם לאיזון אנרגטי, בכדי שהאנושות והפלנטה ישרדו קטסטרופות שמתרחשות בדחיפות ועוצמה הולכת וגדלה. התרוששות משאבי טבע, התחממות גלובלית, רעידות אדמה, צונאמים, הוריקנים, טייפונים, שיטפונות, מפולות שלג, סלעים ובוץ. תזוזת הציר המגנטי או התהפכותו הצפויה, קרינה חזקה מהשמש שמשתקת לוויינים וגורמת לקצר חשמלי בחלקים שונים על פני האדמה, ובנוסף לפגעי הטבע בימינו, מצטרפים לזירה גם מעשי האדם, זיהום סביבה וזיהום אוויר, דילול משאבי קרקע, הידע והיכולת להרוס את הכדור עד היסוד ולהשמיד את כל החיים האורגניים על פני האדמה על ידי פיצוץ אטומי, פצצה גרעינית. הפצצת מימן, או קרינה רדיואקטיבית, או שדה אנרגטי, שדה חשמלי מגנטי. האדם כיום יודע לשלוט במזג האוויר וליצור תופעות כאלו ביוזמתו. בנוסף לכל, בכירים בנאס"א גילו כי נציגי האנושות, ארצות הברית, משתפים פעולה עם חוצנים, ועשרות רבות של בני אדם מכדור הארץ כבר נמצאים על הירח ועל המאדים, בבסיסים עתיקי יומין של חוצנים, שהגיעו מחוץ למערכת השמש, גם לכדור הארץ. ידועים עשרות סוגי אדם או דמויי אדם החיים על פלנטות אחרות ברחבי היקום, וללא ספק הגיעה העת לשחרר ידע אמיתי ולגלות את הסודות הללו לציבור הרחב. האנושות זכאית לדעת באיזה מרחב אנו חיים. למעשה המשפט ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, כבר מעיד על כך שהאדם על פני כדור הארץ יובא לכאן מאיזו מעבדה, בה עבדו אלו הנקראים אלוהים, יהובה, אדוני. שר צבאות, יה וכדומה, היה, הווה ויהיה. ישויות ווניות אלו מבחינתנו הן אמת נצחית, מעבר ל-6,000 שנים. העובדה שהייתה התערבות גנטית ומניפולציות של DNA של האדם עם יצורים מעולמות אחרים כתובה ומפורטת גם בתנ״ך. האדם הוא מין או סוג של בעל חיים שנעשה באופן מודע על ידי ישות וונית במיוחד לפני קרוב ל-6,000 שנים. זה האדם הנמצא כיום על פני הכדור, אלו אנו, החיים כיום.